חביב במשמעות על השאלה, בהחלט חביב מהרבה בחינות, הוא פרופסור צבי זוהר, והוא ידבר על הנושא הצעה של התחייה, שיטת הרב חלפון בהכשרת למידי חכמים לכתיבת שו"תים בבני ברק של שנות האלפיים, איזה יופי, כן, ואללה. את פרופסור זוהר פגשנו בבוקר, אז לקרוא מחדש, זהו, אתה מבטל, אבל להגיד משהו בכל זאת, כל מזמור שהיה חביב על דוד, פתח בו באשרי וסיים בו באשרי. אשרינו באמת שפרופסור צבי זוהר כאן מגדל דור של תלמידים מחברים לכל נושא מורשת יהדות המזרח, ורבי משה חלפון בפרט. בבקשה, פרופסור צבי זוהר, הנה לנו כאן, מי שהיה חברים, פתח ומה סיים בזה שפתח, אז זה כל כך יפה יכולים. טוב, כל הכבוד לאנשים הנמרצים והאיכותיים שנשארו עד עכשיו, כל הכבוד לכם. האם יש פה הרב חיים כהן? לא הגיע. טוב, אני הזמנתי אותו, אוקיי. אחד הדברים שאני התחלתי להתעניין בשנים האחרונות זה האם שרדה משהו, האם שרדו שרידים איזה המשכיות של תורתם ומשנתם של חכמי ארצות האסלאם, למרות שכמעט כל הרבנים הספרדים של היום הם כבר דור שני לאנשים שהוכשרו בישיבות ליטאיות. והיות שאני עסקתי ועוסק הרבה ברבנים שעד השלב הזה אני יודע עד כמה יש פה אובדן של מסורת שלמה. אנשים הולכים ללמוד תורה, הם חושבים שהם לומדים תורה, אבל השיטה והגישה והאתוס זה לא אותו דבר, גם אם אנשים מדברים חטא ועין. אז התחלתי אבל לתת את דעתי בזמן האחרון, אולי בכל זאת יש איזו המשכיות, איזה 21 הדברים האלה אני רוצה לשתף אתכם היום, עכשיו, וזה דחיית שיטת הרב חלפון בהכשרת תלמידי חכמים, לכתיבת שאלות ותשובות, שעל זה שאמרנו עכשיו, בבני ברק של שנות האלפיים, זה קצת מתחיל קודם, אבל קודם כל צריך לעמוד על כך שלשלת, מה שנקרא לטובת הדיון, שלשלת הקבלה, איך הגיעה השיטה הזאת של הרב חלפון, מהרב חלפון, אשר היה מכנס תלמידים ביום שבת בצהריים, והם היו מדברים על העניין הזה של כתיבות, איך זה הגיע לישראל. אז דבר ראשון, האדם הראשון בחוליה הזאת זה הרב רחמים חי חוויתה הכהן, שלמד אצל רבי חלפון בשיעור לכתיבת שו"ת במשך 4 שנים, הוא אימץ את השיטה הזו והרחיב אותה בכך שהכניס אותה למסגרת הלימודים הרגילה. בתוך הישיבה או המדרש שהוא הכשיר ילדים מגיל צעיר ועד גיל מבוגר, ובכך קנו להם תלמידים רבים ידיעות רחבות בתחומי ההלכה השונים ובכללי ההוראה, והיה משתף את התלמידים המובחרים להתכתב עם רבנים או אברכים מהמקום, שג'רבה או מחוץ לו, והיה מסייע בידם להשיב על דבריהם. הרב בנימין הכהן במלכי תרשיש ממשיך שמגדולי תלמידיו, הגאון המפורסם רבי מצליח מזוז, הוא מייסד ישיבת כיסא רחמים בתוניס, וכן הגאון רבי רפאל חידר סבן, רב מקומי בנתיבות בזמן שהוא כותב, וחבר מועצת הרבנות הראשית. אבל אני עכשיו אדבר
יכול, אם אני עכשיו, כל מה שאני אומר זה ידיעות, לא שאני עשיתי דוקטורט על זה, יש עוד הרבה מקום לבדוק את הדברים, אבל כמדומני שעיקר הדרך שזה הגיע אלינו לארץ זה דווקא דרך הרב מצליח מזוז, אשר לימד את השיטה הזאת בישיבת כיסא רחמים בתוניס. הוא עצמו נרצח ב-1971 על ידי פלסטינים. בנם עלו לארץ, ויחד עם ובעזרת ובתמיכה של הרב שמואל עידן, הקימו כאן את ישיבת כיסא רחמים. בישיבת כיסא רחמים הרב מאיר מזוז לימד ומלמד את השיטה הזאת, ואני דיברתי עם אחד מהתלמידים בשנים הראשונות של הישיבה, שרעייתו יושבת כאן, שהרב חיים אמסלם, שסיפר שהרב מזוז היה נפגש עמה בשבת אחר הצהריים, מציע לפניהם שאלה ומראה מקום, היו דנים בעניין זה, כל אחד הולך ומחפש משך השבוע מקורות נוספים וכותב, ואז הרב מזוז היה קורא מה שהם כתבו, מעיר להם הערות כגון, סיכמת מה שאמרו קודמיך, היכן התוספת שלך למה שקראת אצל אחרים? או, דברים אלו אינם נכונים, צריך לעיין עוד. או, לא כך כותבים על חכם שאתה חולק עליו, יש לכתוב בצורה מכובדת ובענבה, וכך התרגלו התלמידים לכתוב. אבל כשאני הכרתי לראשונה את הרב אמסלם לפני כמה וכמה שנים, הוא נתן לי ספר שאלות ותשובות מנחת חיים. אוקיי, יפה, אבל כאשר אני הכנתי את ההרצאה הזאת, הסתכלתי ועשיתי חישוב של התאריכים. אוקיי? הספר הזה, ספר מנחת חיים, זה ספר עב קרס עם הרבה שאלות ותשובות, ועשיתי חשבון שהוא יליד 59, והספר הזה יצא ב-1985, כלומר זה הוא היה בן 26. והנה בהקדמה לספר יש הסכמות, וכותב הרב רפאל חדיר סבן על המחבר שהוא מהאברכים המצוינים של ישיבת כיסא רחמים בבני ברק, וכעת משמש הוא רב ומורה צדק במושב שרשרת, ובמה הוא משבח אותו, הרב המחבר שמשמרו ויחיו בספרו זה, מחפש חיפוש מחיפוש בספרי הפוסקים ראשונים ואחרונים, מעיין מתון ומסיק שמעתתה על איבא דהלכתה, כדרכם של רבותינו מפורסמים ואשר לאורם הולכים בישיבת כיסא רחמים מיום היווסדה ועד עתה. אוקיי? אז יש פה מסורת כתיבה. עכשיו, המסורת הכתיבה הזאת באה לידי ביטוי בשטח, ובאותו ספר, מאותה שנה, במהדורה כמה, יש הסכמה גם של הרב עובדיה יוסף, אם תעשו חשבון, ב-1985, זה שנתיים אחרי הקמת ש"ס, והרב עובדיה כותב, בין השאר, הנה הוא כותב, האמת תגיד כי רציתי להעיר בדבריו בעניינים שכבר דנתי בהם בחיבורי הקודם, במיוחד עיינתי קצת בתשובתו בדין, עירו מים רותחים בשבת לתוך קדרת תבשיל שנצטמק. שמה עשה שם הרב אמסלם, בן 26, חלק להקל על הרב עובדיה. עכשיו, איך מישהו בן 26 עושה את זה? בגלל שבהכשרתו לכתיבה הכשירו אותו לכתוב את האמת לפי מה שהוא מבין, ואם אתה עיינת והגעת למסקנה שכך נובע מהמקורות, זה אתה תכתוב ולא תפחד. אם זאת הבנתך בעניתה של תורה, אוקיי? והרב עובדיה ראה את זה, וראיתי כי יש להשיב על דבריו, ואני על משמרתי אעמוד אשר יש להחמיר בזה.
אבל הרב עובדיה יאמר לשבחו, לא בגלל זה אומר, מי אתה תחלוק עליי, מה פתאום, אני לא אתן לך הסכמה. לא, הוא הסכים על הספר ועודד אותו, והנה יש לנו כמה שנים אחר כך, יוצא לאור קובץ של חידושי תורה ותשובות של אברכים בכולל בנתיבות, העורך אחרי הרב חיים אמסלם, ובין השאר, ואני בוחר את הלשון כי זה מהדהד את הדברים של הרב חלפון, כללי הכתיבה נכונה, הניסוח, הקיצור, התמצות, הבהירות, ההכרעה והמסקנה וכדומה, הם תורה בפני עצמה, אשר מתוך משלוח יד בכתיבה אדם למד את יסודותיה, ואם אין גדיים, אין תיישים. עכשיו זה מוטיב חוזר אצל הרב חלפון, אם אין גדיים, אין תיישים, צריך להכשיר את האנשים לעשות את זה מגיל צעיר, לא כשיטות אחרות שאומרות, רגע, את הדברים שלך תפרסם אחרי מותך. מי אתה? מה אתה? איך אתה יכול להעז לכתוב דברים? השיטה הזאת היא שיטה הפוכה. תתחיל מגיל צעיר, תלמד, תתכתב עם רבנים אחרים, הם יעירו לך הערות, וכך ייווצר דור, ייווצרו דורות שהם תיישים. אבל צריך להתחיל את זה שהם קטנים. על כן חובה מוטלת על הרבנים ורצון קודשים, ראשי הישיבות שיהיו לעודד תחום יקר זה אשר לדעבוננו לא רבים יתמכו בו. אוקיי, אז ככל הידוע לי, למרות כל הדברים האלה, הוראה שיטתית של הגישה הזאת נמשכה בישיבת כיסא רחמים ולא במקומות אחרים. ובשנת תפשין, אוקיי, שאני לא אתעה בשנים, אוקיי, בשנת תפשין נונזיין נפטר הרב שמואל עידן, זה היה מעמודי התווך של ישיבת כיסא רחמים, והקימו שם כולל של איך לכתוב שאלות ותשובות, אוקיי, על שמו, והיען שמואב, והם התחילו להוציא לאור כל שנה, בעקבות פטירתו, מתשנ"ח ואילך, קובץ של תשובות וכתבים הלכתיים של אברכים, אשר התאמנו על השיטה הזאת בהשגחה ובפיקוח ובהדרכה של רבני הכולל, ומזה הם יתמידו וידעו איך לכתוב. וכך כתוב שם במבוא, שזה מפרי עתם של אברכי כולל שאלות ותשובות, ויען שמואל, וכבר נודעה החשיבות העצומה שיש בכתיבת חידושי תורה בכלל, ושל שאלות ותשובות בהלכה בפרט, אשר על ידי כך מתלבנים ומתבארים הדברים, וגם על ידי כך רוכש האברך את היכולת והכושר להגיע לידי עסוקי שמעתתה, ליבדי לחתנה. וזו דרך רבותינו מדור דור, ללמד את בני יהודה כעסת, לחדש חידושים מחולקי התורה, וכך מלמדים בישיבתנו הקדושה, להרגיל הנער מתחילת דרכו, כשעודו לומד אצל רבותיו, כדי שלא ילך ההרגל הזה להריק, הקים הישיבה, כולל, שאלות ותשובות, להברכי בשעות הערב, להמשיך ללמוד מלאכת הכתיבה, אשר צריכה לימוד רב, אוקיי? אז עכשיו זה עבר מיסוד בתוך כיסא רחמים, למסגרת ששם זה מה שלומדים משעות הערב אנשים שמתאמנים על זה. והנה אם אנחנו מסתכלים ברשימת האנשים הצעירים, האברכים שכתבו בכרך הראשון בתשנ"ח של הכולל הזה, אז אני סימנתי כמה אנשים, הלכתי ובדקתי מתוך כל האנשים האלה מי המשיך לפרסם. לא כולם, למרות שחלקם המשיכו להיות מורים בישיבה וכן הלאה, אבל הנה אתם רואים הרב עוזי מימון בהמשך יוציא לאור שאלות ותשובות שבות עמי. הרב אופיר תנוג'י כתב אחר כך איזה 18 ספרים.
הרב? אוקיי. הרב משה חורב, לפי מה שנראיתי, כתב לא בתחום ההלכה. יכול להיות שאני טועה. יש אנשים שפרסמו כל מיני דברים. שוב, יש לי הרבה מה ללמוד, אבל אנשים שהמשיכו לכתוב בתחומי ההלכה, הנה רואים שאנשים שעברו הכשרה בדברים האלה, והם אחר כך המשיכו. בשנת כעשר שנים לאחר פתיחת הכולל הזה, יש התפתחות נוספת, וההתפתחות הנוספת הזאת, קודם כל אתם רואים פה את שער הספר שנקרא שואל ומשיב, בו יבואו ברינה תשובות בהלכה מלומדי השיעורים לכתיבת תשובות בהלכה כדרך שהנהיגו רבותינו זצ"ל בחו"ל, זה לא רבותינו, זצ"ל, רואים את התמונה, מי זה? זה הרב חלפון, אוקיי? הרב חיים כהן, ש... הגיע לתחום הזה מחוץ לעולם הישיבות החרדיות. הוא למד במדרשיית נועם, והוא למד באסתר, והוא למד בבר אילן, כלכלה ומנהל עסקים, ויש לו חברה ליבוא כלים חד פעמיים, אבל הוא נתוודה בעקבות חתונתו, התחתן למשפחה ג'רבאית שורשית, הוא נתוודה לשיטת הלימוד הזה, לשיטת הלימוד הזו, התקרב לישיבת כיסא רחמים ולרב מאיר מזוז, והוא אמר למה הדבר הזה צריך להיות מוגבל אך ורק למה שקורה בין כותלי הישיבה כיסא רחמים. השיטה הזו צריכה להיות מונחלת לכל לומדי התורה באשר הם, והוא מצא את הרב יוסף פרץ שלמד ולימד בישיבת כיסא רחמים ואומר לו, אני אשלם לך הכסף, אתה תלך ותלמד בכל מיני מקומות צעירים ואברכים את השיטה הזאת. הוא בתפשין סמכת, שזה 2008, כותב הרב פרץ בפתח של הדבר הזה, בסיעתה דשמיה ביוזמת ידידי העיקר רבי חיים כהן, זכינו לפני מספר שנים לייסד שיעור לעיון שאלות ותשובות בצוותא בדרך שהשריש מורנו ורבנו רבי חלפון משה הכהן בחו"ל, לתת לתלמידים שאלה בהלכה עם מקורות לעיון, ואחת לשבוע לשאת ולתת יחד בעניין זה, כל אחד לפי מה שהעלה מצודתו והניסיון הורה, שברכה עד בלידי קיימת בדרך זו, הן למוסר השיעור, הן למשתתפים בו, וברוך השם מאז ועד היום, ליבינו בצוותא עניינים רבים חשובים מאוד בהלכה, כאשר כל אחד מוסיף סברה, קושייה וראיה, ועל ידיכן רבך שמעטתה, יחד עם כללי הפסיקה אשר נלמדים ומתחדשים תוך כדי עיון בראשונים ואחרונים. בעצם מה שיש כאן בלשון עברית מודרנית זה סדנה לכתיבת שו"תים. והרעיון זה מאיזה גיל אפשר לעשות, להשתתף בסדנה הזאת? 15, 16, אין גיל. ברגע שמישהו יכול ללמוד גמרא, יכול לקרוא ספרות הלכתית, אפשר להשתתף בסדנה הזאת ולהתקדם ולהתחיל לכתוב תשובות הלכתיות, לא צריך להיות גדול הדור. עכשיו זה בעצם מהלך, אם תחשבו על זה, סופר חתרני. זה הפוך לרעיון, נכון שיש גדולים. אנחנו כולנו, וזה יש אנשים שלומדים בישיבות חרדיות שנים, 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 כשזה בא לגבי פסיקת הלכה, מה הם צריכים לעשות? הגדולים יגידו. הרעיון שאנחנו רוצים להכשיר אנשים שהם יהיו בעלי יכולת עצמית לכתיבת תשובות, וזאת מטרת הלימוד, וזה הישג ומעלה,
זה בעצם מהלך של פתיחת התורה, ויש עדויות יפות מאוד, תרף נראה אותם. והנה הרב חיים כהן, שהוא יוזם השיטה, יש לו, הוא אומר שזה השיטה של הרב חלפון מלפני 60 שנה, רעיון פשוט לכאורה, אוקיי? ויש חמישה דורות של תלמידי חכמים אשר לוחמים במלכתיו של תורה וכתיבת שו"תים העוסקים בנושאים הלכתיים העומדים ברומו של עולם. לפני יותר משנתיים הוא עלה הרעיון להחזיר עטרה ליושנה. אז זה הוא עלה. הוא העלה את זה, אוקיי, אבל הוא לא, הוא כותב את זה. הוא אומר ששיטה זאת הצליחה מאוד, והנה הוא, מה הוא אומר פה? מכיר אני קרוב משפחה שניסה שיטה זו עם בנו אשר למד באחת הישיבות המובילות, אשר עיקר מעיינם היה בעיון בש"ס, בקושי בקושי בהנחה, והצליח מעל המשוער ובתוך כשלוש שנים, ולמרות שכמעט את הכל למד ויחווה, הצליח לכתוב עשרות רבות של שו"תים, ובמקביל גם לעבור כמעט את כל בחינות יורה דעה, יורה יורה, והוא כיום, לאחר נישואיו, כמעט מורה הלכה הוראה בסביבתו. עכשיו, היות שאני דיברתי עם הרב חיים כהן, הוא מתאר כאן ניסיון שלו עם הבן שלו. הבן שלו למד בישיבה חרדית, אשכנזית, בחיפה. ושם היה אסור להם לעסוק בפסיקת ההלכה. מה זה? תלמד גמרא. והאבא היה שולח לו, לפי שיטת הרב חלפון, שאלה ומראה מקום, והוא היה כותב לו חזרה בפקס, שו"תים וכן הלאה, ועכשיו הבן הזה גר באזור נתניה, ולפי דברי האבא, הוא שואלים אותו כל הזמן אנשים בסביבה, והוא עונה להם בהלכה. ואז הוא לקח את הרב יוסף פרץ מכיסא רחמים, והרב פרץ מסתובב בכל הארץ, תכף תראו מפה, הוא מעביר סדנאות לכתיבת שו"תים. אז זה הולך, מחצית השנה הראשונה, קורא ודיבר על חשיבות תעולות הכתיבה, ואחר כך מתקיים דיון על התשובה שניתנה בשיעורים הקודמים וכן הלאה. עכשיו, בכל שנה הם מוציאים כאמור קובץ עם היצירות של התלמידים. עכשיו, זה מאוד מושקע. הנה, זה השנה העשירית, זה עם אותיות זהב. וזה, בכריכה קשה, וזה למה זה מעודד את התלמידים הצעירים, או יותר מאוד לראות שיצירתם מופיעה בספר כזה. בספר הזה כבר יש איזה 800 עמוד או משהו. ובהמשך, מה קורה? בהמשך, מה שקורה זה שאם יש אנשים שהתחילו בשיטה והם כבר כמה שנים בזה, וכבר שיש להם עכשיו 20 תשובות, אז הם לוקחים שלושה כאלה ומדפיסים בכרך אחד שלושה ספרים קצרים של שו"תים, והם קוראים לזה החוט המשולש. אם יש אנשים שהרבו יותר, אז הם לוקחים שניים כאלה, כל אחד נגיד עם 40 תשובות, וקוראים לזה טובים השיניים. ואם מישהו הגיע לדרגה שהוא כותב כבר ספר שלם, קוראים לזה בקנה האחד, או הקנה האחד, וכבר בכל אחד מהדברים האלה יש סדרות של חיבורים כאלה, ויש לנו גם בתוך הכריכים האלה יש עדויות של האנשים שלמדו, צעירים, אברכים שלמדו בשיטה הזאת. הנה שמעון אליאס מאשדוד. בתחילה היה נראה לי עניין התשובות כדבר גדול וענק ולא קל בכלל, אבל אחרי שנכנסתי לשיעורים אומר אני מכל הלב, ברוך מחיי המתים. אדם שקשור לתורה יודע שכאשר בא הביתה הוא מניח את הספר, אינו לומד כל כך, אבל כותבי השו"ת לא מנוחה ולא נחלה מהכתיבה, היא שמה חיים.
מודה אני לבורא עולם על הזכות הנפלאה. שיקרתי את הגאון הגדול, הרב יוסף פרץ, ואשר לידו השני החראי לארגון זה, כבוד הרב חיים כהן, אשר עוזר, יגדיל השם מזכורתם. ועוד, הוא משמר, שאני מדבר עם בחורים בישיבה, יש שטוענים, מה אנו נוסיף על דברי כל הפוסקים ועוד טענות, אולם לאחר שבכל זאת הם מנסים וכותבים, הם ממש מודיעים על כך שהאמת לא הייתה איתם, ומקים על חטא, מדוע לא השכילו לעסוק במלאכת הכתיבה קודם. אוקיי, ואחרון חביב, מבחינה זאת, עדות של אחד הצעירים שהשתתף כמה שנים בתוכנית, והוא פרסם גם קובץ של כמה זה בתוך אחד הדברים של החוט המשולש, והוא אומר, שיחת הטלפון באותו ערב לא הייתה צפויה כלל. הנה אני אברך תרי עול הימים העמל ועולה של תורה. על הקו נשמע קולו של תלמיד חכם חשוב ובפיו הצעה. המוכן אתה לשמש ראש כולל אצלנו? נעלמתי דום. ברור היה לי כי טעותי במספר. כשהזדהיתי הוא חזר על הדברים. הפתעה הייתה מושלמת. את התמיהה לא הותרתי לעצמי ושאלתי, מדוע בחרתם בי? מה אני ומה חיי? התשובה מעבר לקו התאימה אותי. ראינו ספר שלך בהלכה וחוט המשולש והתפעלנו את המתחכם שמגיע לכתיבה ברמה גבוהה כזו, ראוי להיות כלי מפואר בכולל שלנו. אוקיי? אז השיטה מצליחה ואנשים עכשיו, בעצם זה לא מאוד מפתיע, למה תחשבו באנלוגיה באקדמיה, נכון? אנשים יכולים להיות מורים מצוינים, אבל מה רוצים לדעת? שהם יודעים לכתוב. אז מישהו שיודע לכתוב ויש לו ניסיון בכתיבה, הוא מתבטא בצורה בהירה ומסוגל לנקוט עמדות עצמאיות על בסיס ראיות וטענות, זה אדם שראוי לבחור בו לתפקיד רבני, ציבורי ומורה. והנה יש לנו פה מפה עדכנית לעכשיו, איפה יש חוגים כאלה בכל הארץ, אז יש בבני ברק כמה, אוקיי, ויש באשדוד, יש שלושה באשקלון, יש בנתיבות. עכשיו, אם תשימו לב ללוחות הזמנים, אוקיי, פה זה אשדוד יום שני, אשקלון יום שני, אשקלון יום שני, אוקיי, עוד אחד באשקלון יום שני. למה? זה הכל עושה בן אדם אחד, יוסף פרץ. אין בירושלים? לא. והסיבה היא, ובכך אני אסיים, הסיבה היא, יש סיבה כפולה. א', כל הפרויקט הזה, כל הסדנאות האלה, זה יוזמה אישית של החיים כהן הזה. אמרתי לו, תקים עמותה, תגיד, אין לי זמן. אוקיי? מהרווחים של המסחר שלו, הוא מפרנס את הפרויקט הזה על ידי זה שהוא משלם למי? לרב יוסף פרץ, שמסתובב באוטובוסים בכל הארץ, אבל יש גבול כמה יכול לעשות בן אדם אחד בתור מורה, וכמה יכול לעשות בן אדם אחד מממן לכיסו לטובת התורה, ואין ספק שלו היה נמצא יותר מימון ויותר מורים, השמיים יהיו הגבול. תודה רבה. ברוך. אמרתי לכם, המושב הזה הוא הדובדבן שבקצפת. אז בזה אנחנו באמת מסיימים. באשרי, מחר בבוקר נתראה, ההרצאה הראשונה היא שלי. כולנו מזמינים לתפילת ערבית, זה סיום ג'רבאי.